בשמן מרימים וזה בטוח, פתחנו את השניים הגזים של מצב רוח, זה אשכרה מתחיל והולך להיות שמח, גרניס מחכה כבר, קליטני נוי נוי נוי, 400 חניכים, זה כמות, ליגה של מדריכים, יש פה חד המחצית, כבר נהייתי קצית, וכולנו יוצאים שבעים, בקבלת שבת, מתרגש, בדיסקו שלכם, אני יש, סוברים את השבת, אז תהיה חבר ובוא ותבקר בכיף, אחלה שנת שמרגש, גם ישר אל החרמש, והכיס רק מתרושש, מה נבקש? קש! תן לי נוי, תן לי רוי, תפת וחממה, חניכים, חניכות, כולם רפים למעלה, עכשיו משפחה באיזו רמה, נעלים את הבקה, עצבנו פה רף, ויהיה מטורף, כולם יאללה בילה. רק אוכלים פה דני בוא ניתן עבדה בלול ותאמין לי תאמין לו הענף הזה רווחי לי כל כך הרבה ביצים בכל משמרת לא אספתי בחיים בחיים שלו? אחרי שלי אורי מה רצית? רפת עם שינשינים? זה רק בחלום לא נתקטע עם בנות אחי אין תותחיות נעבוד פה בלי לבכות אחי יאללה בוא נחלוב יש פה שיחים שצריכים קצת גיזום אבל לי זה נראה מיותר מיקי אומר נעשה זאת עכשיו כי יש ים עבודה לסיים למחר חממה זה מקום מטורף יפה כותפים חסות בכיף פה כולם אז אם תנים לתופיך אחר רק נח תיזהר איזה שיחה יש כאן טיולים זרבב והליווי פה הוא מעולה יש טורניר אני מתרגש מקומונת בן שמן הייתי קצת חושש חניכים רק מסכנש ואז כמה קמים בשש ערב אוכל מגבש יהיה פה אש שאפ. לא, לא עשית את הקומונת שאפ. למה? יש את זה מהקודם.